שלום וברכה, אנחנו במסכת בבא קמא, דף צדיק זין עמוד א' למעלה. נזכר רק מה ראינו, במשנה נאמר שגזל בהמה והזקין העבדים והזקינו משלם קישת הגזלה, כלומר זה שהם הזקינו נחשב כשינוי, זה היה דעת תנתה. אמר רבי מאיר אמר שבעבדים אומר לו הרי שלך לפניך כי עבדים הם כמו קרקעות. הגמרא אמרה לנו שרב פסק כדעה הזאת שהובאה כאן בשם רבי מאיר שהעבדים הם כמו קרקעות, אבל למען האמת ולא דעתו של רבי מאיר, אלא דעת חכמים, והדעות במשנה נאמרו באופן הפוך. שורה תחתונה, לדעת רב, עבדים כקרקעות. הם לא נגזלים כמו קרקעות, אין להם שבועת התורה כמו קרקעות וכו'. על זה מבררת הגמרא, אנחנו בראש העמוד. ומי אמר רב עבדה כמקר כאדמי, ואמר רב דניאל בר רב קטינה, אמר רב התוקף בעבדו של חברו ועשה בו מלאכה, פטור. ויסלקא דתך עבדה כמקר כאדמי, אמי פטור? ברשותא דמרי קאי? שואלת הגמרא, הרי רב עצמו אמר שמי שתקף, קרי, לקח בכוח גנב, את עבדו של חברו ועשה בו מלאכה, קרי, חייב אותו לעשות למענו מלאכה, פטור מלשלם על הרווח שהוא הרוויח מהמלאכה הזאת לבעל העבד. ולכאורה, אם עבדים נחשבים כקרקעות, אז קרקע לא נגזלת, גם העבד לא נגזל, כלומר הוא נשאר ברשות הבעלים שלו, ואז יוצא שהגזלן פה עשה מלאכה במשהו שהוא שייך למישהו אחר, הוא צריך לשלם על זה. והגמרא, אחא במאי עסקינן, שלא בשעת מלאכה. כלומר, כאן הוא השתמש בעבד הזה בשעה שהוא היה בטל ממלאכתו, לא בשעת מלאכה. כי הדה שלח לרבי אבא למרי ברמר, בא מיני מרבו נהדר בחצר חברו שלא מדעתו, צריך לעלות לו שכר, או אין צריך לעלות לו שכר, ושלחו לי, אינו צריך לעלות לו שכר. כלומר, כמו שראינו שנשאלה שאלה וקיבלנו תשובה לגבי אדם שגר בחצר חברו של חברו שלא ברשות, אבל בשעה שהיא לא עומדת להשכרה, והמסקנה הייתה שהוא לא צריך לעלות לו שכר, ולכן גם פה העבד כרגע לא בשימוש, ואשר על כן לא צריך לעלות שכר לאדון הנגזל. אמרת הגמרא, אחי אשתא, בישלמתם בין למען דאמר בית המית ויתיב, ניחלי, בין למען דאמר הוא שיהיה יוקד שער, ניחלי, אלא אחא מניחלי דניקחוש עבדי. אמרת הגמרא, אין להשוות בין שני המקרים. בבית הסיבה שלו מעלים שכר זה מפני אחת משתי אפשרויות, או כי בית המית ויתיב, כלומר בית שגרים בו הוא יותר מטופל, הוא פחות ניזוק, הוא פחות הולך לאיבוד, ולכן באיזשהו מקום נוח לבעלים שמישהו יגור שם, או בגלל שיהיה יוקד שער, יש שד שפוגע בבתים שאין בהם דיורים. אבל כאן, ברגע שאתה משתמש בעבד של חבר שלך, לכאורה אתה מזיק אותו, אתה פוגע בעבד, זה מכחיש אותו. אמרי יחא נמי ניחלי דלא ליסטרי עבדי, אומרת גם פה נוח לאדון, כדי שהעבד לא יתרגל להיות בבטלה או בעצלות, ואז הוא ישלם את מחיר העצלות הזאת, ולכן גם פה יש איזה יתרון לבעלים שמשתמשים בעבד שלו. באי רב יוסף בר חמא אבו תקיף עבדי דאינשי דמסיק באוזוזי ועבדו באו מלאכה. כלומר, ביתו של רב יוסף בר חמא היה איזה אדם שהיה חייב להם כספים ולא שילם, הלכו ותקפו את העבד שלו, לקחו את העבד שלו בכוח והוא עשה להם מלאכה. אמר לי רבא ברי, מה הייתה מעביד מרחי? שאל רבא בנו של רב יוסף בר חמא, אבא למה אתה עושה דבר כזה? אמר לי דאמר רב נחמן, עבדה נאום קריסי לא שווה. כיוון שרב נחמן אמר שעבד, המלאכה שהוא עושה אפילו לא שווה את האוכל שהוא אוכל. כלומר, באמת אין בזה פגיעה לאדון שלו. הוא לא באמת מפסיד, כי ממילא העבודה שהוא עושה לא שווה את הפרנסה, את המזונות שנותנים לו. אמר לי,
אימא דאמר רב נחמן כגון דרו עבדי דמרקיל בעיכובי כולו עבדי מעבד עבדי, כלומר, או אולי צריך לקרוא כולו עבדי מעבד עבדי, כלומר, רב נחמן דיבר אישית על העבד שלו שהוא היה מרקד בין החנויות, כלומר בטלן כזה שהולך לטייל, אבל יש עבדים שהם לא עושים ככה, שהם עובדים. אמר לי, אנא כי רב דניאל סבירה לי, דאמר רב דניאל ברב קטינה, אמר רב, התוקף בעבדו של חברו ועשה בו מלאכה, פטור. על מניח עלי, דלא ליסטרי עבדי, כלומר הוא אמר, אני תפיסת עולמי, שהתוקף בעבדו של חברו פטור, כי האדון נוח לו שהעבד לא התבטל, וכשאני תקפתי את העבד ועשיתי בו מלאכה, זה היה בשעה שהוא היה בטל ממלאכתו. אמר לי, הנמילי חדלו מסיק באוזוזי. מר, כיוון דמסיק באוזוזי, מאיך זה קריבית? אומר, עדיין הבן של רב יוסף התעקש, ואמר לו, זה, מתי אפשר להגיד, אתה יכול לתקוף בעבדו של חברו, כי טוב לאדון שעבדו לא התבטל? לא, בסתם אדם, אבל אם הוא חייב לך כסף, זה נראה כמו ריבית, זה נראה שאתה משתמש בעבד שלו בנוסף לכספים שצריך להחזיר לך. די אמר רב יוסף בר בן יומי, אמר רב נחמן, אף על פי שאמרו הדר בחצר חברו שלא מדעתו, אין צריך להעלות לו שכר, מלווה ודר בחצר חברו צריך להעלות לו שכר. כלומר הוא אמר, הרי אנחנו למדנו את הפטור בתוקף עבדו של חברו, מפטור במי שמשתמש בחצר חברו שלא עומדת לסחירות, אבל יש הלכה שאומרת שאם אדם לא יכול לגור בחצר חברו שלא עומדת לסחירות כשהוא הלווה שלו, כי זה נראה כמו ריבית, זה נראה מעבר להלוואה, הוא גם יקבל מגורים אצלו בבית, ולכן גם אתה לא יכול לתקוף בעבדו של חברך, כי זה נראה כמו ריבית. אמר לי, הדריבי אומר, אז אני חוזר בי, טעיתי שתקפתי אותו, עשיתי באמת טעות. איתמר תוקף ספינתו של חברו ועשה בה מלאכה. אדם לקח את ספינתו של חברו ונהנה מנה במלאכה. אמר רב, רצה שכרה נוטל, רצה פחתה נוטל. רב אמר, הוא יכול או לטבוע את שכר השימוש באונייה, או לטבוע את הפחת שנגרם לאונייה, מה שכמובן יותר גדול. ושמואל אמר, אינו נוטל אלא פחתה. שמואל אמר, יש לזה דין של מזיק, צריך לשלם לו את הפחת. אמר רב פאפה, לא פליגי, אין פה באמת מחלוקת, אומר רב פאפה. הדה אבידה לאגרה, הדה לא אבידה לאגרה. כלומר, אם זו אונייה שעשויה לשכר, אז אפשר ליטול את הגבוה ביניהם, או השכר, או הנזק. אבל אם זאת אונייה שלא עשויה להזכיר, אז זה כמו הדר בחצר חברו שלו ברשות, שלא אמורה להיות, שלא לא עומדת לסחירות, ואז הוא פטור. במקרה שלנו, אז צריך לשלם רק על הפחת. ויבייתמה, הדה אבידה לאגרה, הדה נחית לידת הדה אגרה, והדה נחית לידת הדה גזלנותה. או שנאמר שבשני בשני המקרים שתי הדעות מדובר על אונייה שעומדת לשכר, אלא שהשאלה למה אותו אדם נכנס אליה, אם הוא נכנס כגנב, אז הוא קנה אותה, צריך לשלם על הפחת. אם הוא נכנס על מנת לעלות שכר, הוא צריך לתת את השכר. גזל מטבע ונסדק. במשנה ראינו שאם אדם גזל מטבע והמטבע נסדק, אז הוא משלם כשעת הגזלה, כלומר, כפי המטבע לפני הסדק, אבל גזל מטבע ונפסל, הוא אומר לו, הרי שלך לפניך. אמר אבונה, נסדק, נסדק ממש, כלומר, נסדק הכוונה פגיעה פיזית במטבע, נפסל פסלתו המלכות. נפסל הכוונה שהמלכות גזרה שאי אפשר יותר להשתמש במטבע הזאת, הוציאו את זה מהמחזור. ורב יהודה אמר, פסלתו מלכות נע מיין ונסדק. רב יהודה אומר, פסלתו מלכות זה כמו להזיק את המטבע, היא הרסה את המטבע. אלא היחדה מנפסל שפסלתו מדינה זו ויוצא במדינה אחרת. כלומר, נפסל זה שהמטבע הזה עדיין ראוי לשימוש במקום אחר, אבל במקום הזה כבר לא. אמר לי רב חיסדה לרב הונה, לדידך דאמרת נפסל פסלתו מלכות, הרי פירות והרכיבו יין והחמיץ, דחי פסלתו מלכות דמי וקטן למשלם קישת הגזלה.
שואלת הגמרא, שואל רב חסדא את רב הונא, אתה שאמרת שבנפסל שהוא אומר לו הרי שלך לפניך זה פסלתו מלכות, כי המלכות אומרה אי אפשר להשתמש בזה יותר. מה זה שונה מפירות שהרכיבו, מיין שהחמיץ וכו'? הרי שם אנחנו אומרים שהוא משלם קישת הגזלה, כי כבר זה לא בר שימוש, גם אחרי שפסלה את זה המדינה זה לא בר שימוש. אמר לי, האטם נשתנה טעמו וריחו, החלום נשתנה. אמר לו, נכון, שני המקרים הוא לא בר שימוש, אבל ביין שנעשה חומץ, פירות שהרכיבו וכו', יש שינוי בגוף הדבר, יש ריח אחר, יש מראה אחר. אבל המטבע היא אותה מטבע שנגזלה, והמלכות בגזרה חיצונית שלא נוגעת למטבע, אמרה שאי אפשר להשתמש בה, לכן הוא יכול להגיד לו, רשתך לפניך. אמר לי רבה לרב יהודה, יש גרסה בצד רבה, אמר לי רבה לרב יהודה, לדידך דאמרת פסלתו מלכות נמי היינו נסדק, לשיטתך שאתה אמרת שאם המדינה פסלה את זה לשימוש, זה כמו נסדק, כלומר הוא ממשלם לו קישת הגזלה, הרי תרומה ונתמת דחי פסלתו מלכות דמי, וקטנה אומר לו הרי שלך לפניך. מדוע יש הבדל בין פסלה המלכות שאתה אומר שהוא משלם קישת הגזלה לבין תרומה ונתמת שבעצם הקדוש ברוך הוא פסל את זה ואי אפשר להשתמש בזה שפה אנחנו אומרים אומר לו הרי שלך לפניך? אמר לי האטם לא מן קריזקה האחה מן קריזקה, כלומר מסביר רש"י, תרומה לא מן קריזקה לא נשתנה מריתה משאר חיטים, כלומר כשאתה מסתכל על כל החיטים והתרומה שנתמת נראה בדיוק אותו דבר. לעומת זאת, החמין קריאה איזקה, שאין צורה זו דומה לצורה של כל היוצאים עכשיו, וכשגזלה ממנו היו כל צורות המדינה שוות לה. כלומר, נכון שלא השתנה דבר בגוף המטבע שהוא גזל, אבל כשהוא גזל, זה היה נראה כמו מטבעות, כמו מטבעות שיוצאות. עכשיו, אחרי שפסלה את זה מלכות, זה לא נראה כמו כל המטבעות שיוצאות, זה שונה מכל המטבע שמשמשת לקניין. איתמה המלווה את חברו על המטבע ונפסלה המטבע, ויש פה מחלוקת ראשונים, האם הכוונה שהוא הלווה כפשוטו, הלווה מטבע מסוימת, או הכוונה שהוא נתן לו את זה למסחר כך דרך רש"י, והוא היה אמור להחזיר לו מהמטבע הזאת. מכל מקום הוא הלווה על מטבע מסוימת, והמטבע הזאת נפסלה מלצאת. רב אמר, נותן לו מטבע היוצא באותה שעה. כלומר, הוא חייב להחזיר לו מטבע שימושית, שימושי, לא מטבע שכבר לא יוצאת. ושמואל אמר, יכול לומר לו, לך הוציאו במישן. שמואל אמר, הוא יכול להחזיר לו את אותה מטבע שהלווה לו או שעליה דובר, ולהגיד לו, תשמע, אומנם אי אפשר להשתמש בזה כאן, אבל אתה יכול להוציא במדינה אחרת שנקראת מישן, שם מקבלים את המטבע הזאת. אמר רב נחמן, מסתבר מילתא דשמואל דאית לאורך למיזה למישן, אבל אית לאורך לא. כלומר, גם שמואל שאמר שהוא יכול לתת מטבע שלא יוצאת כאן אלא במקום אחר, זה בתנאי שיש דרך פיזית מעשית ללכת למקום האחר הזה ולהוציא. ולהגיד לישראלי, תשמע, אתה יכול להוציא את זה באיראן, אלא רלוונטי, בינתיים. הייתי ורב על רב נחמן, נקשר רב על רב נחמן, שהסביר שדעת שמואל זה כשאפשר להגיע למישן, אין מחללים על המעות שאינם יוצאות. כלומר, מעשר שני, אתה לא יכול לחלל את פירות מעשר שני על מעות שלא יוצאות, כן, שהן לא שימושיות. כיצד? היו לו מעות כוזביות, ירושלמיות, או של מלכים הראשונים, אין מחללים. כלומר, מטבעות עתיקות מההיסטוריה, אי אפשר לחלל מעות מעשר שני עליהן. מדייק את הגמרא, השל אחרונים דומיה דראשונים מחללים, משמע שמטבעות מהתקופה הזאת, אבל שהם כמו כוזביות וירושלמיות במובן הזה שהם לא שימושיות, אבל כן הוציאו אותם מהמחזור, אז כן מחללים. ואז יוצא שלמרות שאין אפשרות מעשית להשתמש, בכל זאת מחללים. אמר לאחה במעסקינן, כשאין מלכויות מקפידות זו על זו. כלומר, מה שאמרנו שכן מחללים,
זה שהמלכויות לא מקפידות זה לזה, ואתה יכול להעביר ממדינה אחת למדינה שנייה כספים שנפסלו כאן להעביר למדינה אחרת. שואלת הגמרא אלא כי אמר שמואל כשמלכויות מקפידות זו על זו, לפי זה שמואל שאמר שאם אין לו דרך להגיע למיישן, למדינה אחרת, זה כשמדינות מקפידות זו על זו שלא להעביר כספים, איך הם עצים, מה מטילו? אז אם ככה, אם המלכויות מקפידות לא להוציא כספים שנפסלו כאן למדינה אחרת, איך פיזית אפשר להעביר את זה? אומרת הגמרא, דממתי לה על ידי הדחק, דלא בחשאי, ואימא שכיחי קבדי. כלומר, כשאפשר להעביר כספים שנפסלו כאן למדינה אחרת, בדוחק. כלומר, כשבמכס, במעברים, לא מפשפשים לך במטבעות לראות איזה מטבעות הוצאת, אבל אם במקרה הם יגלו, הם לא יתנו לזה לצאת. תשמע, אין בחללין על המאות של כאן, והן בבבל, ושל בבל, והן כאן. של בבל והן בבבל מחיילים. כלומר, הם מחיילים על מאות של כאן, כמו מאות של ארץ ישראל, כשהאדם נמצא עם הפירות שלו בבבל, הוא לא יכול להמיר אותם בפירות. סליחה, הם מחיילים על מאות של כאן, על מאות ישראליות, כשהאדם נמצא בבבל. ושל בבל והן כאן, לא מחיילים על של בבל כשאתה נמצא בארץ ישראל. של בבל ואין של בבבל מחלים, אבל אפשר לחלל על מטבעות בבליות בבבל. קטן הם מיית הן מחלים על מאות של כאן והן בבבל. כלומר, ראינו, נכתב, שאין מחלים על מאות של כאן, כלומר של ארץ ישראל והן בבבל, כשהמחלל נמצא בבבל. אף אגב בסופו למסק לאטם. למרות שהראינו מחלל מאות מעשר שנים, מת בכוונתו לעלות לארץ. לכאורה זה דומה למה ששמואל אמר, שאם זה יוצא במיישן והוא יכול להגיע למיישן, אז אפשר להחזיר באותה מטבע, מדוע לא יהיה אפשר לחלל על מאות ישראליות בבבל, כשאתה מתכוון לעלות לארץ, להגיע לבית המקדש. אומרת הגמרא, אחא במאי עסקינן, כשמלכויות מקפידות זו על זו. כלומר, הבעיה היא שהמטבעות הללו של ארץ ישראל, כשהן בבבל והן פסולות שם, המדינה לא נותנת לעלות איתם לארץ. יחי של בבל ואין בבבל למי חזו. אז אם מדובר על מקפידות, אז מה זה עוזר להיות במטבע בבלית, לחלל על מטבע בבלית בבבל, הרי אני לא אוכל להגיע איתה לארץ ולעשות איתה שום דבר, כי מקפידים לא להעביר. אומרת הגמרא, חזו דזבין בהו בהמה ומסיק לירושלים. כלומר, החילול מועיל, יכול לקנות בהמה בבבל ולעלות עם הבהמה לירושלים. שואלת הגמרא, והתניא התקינו שיהיו המאות יוצאות בירושלים מפני כך. הרי יש תקנה שכדי למנוע את כל חילופי הכספים וירידת הערכים, אז לא קונים את הבהמה מחוץ לירושלים, אלא באים עם הכסף לירושלים וכאן בירושלים קונים את הבהמה. אמר רבי זרע לא קשיא, כאן בזמן שיד ישראל תקיפה על אומות העולם, כאן בזמן שיד אומות העולם תקיפה על עצמם. כלומר, מסביר רש"י, כן, לא מסביר רש"י, הכוונה היא שכשאנחנו בעלי הבית ואנחנו יכולים להחליט מה יוצא איפה וכו', אז אנחנו אומרים, אל תבוא לי עם בהמה לארץ, תבוא עם כסף, תקנה כאן. אבל כשאומות העולם לא נותנים מעברי כספים, לא נותנים, אז תקנה בהמה בחוץ לארץ, תבוא איתה. תנו רבנן, איזהו מטבע של ירושלים. הזכרנו קודם שאי אפשר לחלל על מטבע של ירושלים, קרי מטבע העתיקה שהם משתמשים בירושלים, מעניין אותנו עכשיו לדעת איך היא נראית. דוד ושלמה מצד אחד, וירושלים עיר הקודש מצד אחר. מצד אחד של המטבע. דוד ושלמה, צד שני, ציור או הטבעה של ירושלים עיר הקודש. ואיזהו מטבע של אברהם אבינו, מה יצא בתקופת אברהם אבינו, זקן וזקנה מצד אחד ובחור ובתולה מצד אחר, שזה אברהם ושרה לפני שהייתה להם עדנה, לפני שנולדו להם ילדים, כן, כשנראים כזקנים וכצעירים, עוד ינבון בסבא, דשים ורנים יהיו, הסבר לכם אומר, זה אברהם ושרה ויצחק ורבקה. בא מנעיריו המרב חיסדה, המלווה את חברו על המטבע,
והוסיפו עליו מר. אדם לבד חברו על המטבע, ואז המדינה הוסיפה על משקל המטבע, כלומר, אותו מטבע צריך להוסיף עליו, הוא, שקל שהיה בהתחלה נגיד שווה 10 גרם, עכשיו הוא צריך, כדי לחשב שקל, הוא צריך להיות שווה 15 גרם. מה עושים? איך הוא, מה הוא צריך להחזיר לו? את המטבע המקורית שהיא שווה עכשיו פחות, או המטבע החדשה שהיא שוקלת יותר? אמר לו, נותן לו מטבע, יוצא באותה שעה. אמר לו, לפי מה שהוסיפו, מה שיוצא באותה שעה. אמר לי, ואפילו כינפיה, אפילו אם עכשיו הוסיפו לגודל של נפה, אמר לי, אם כן. אמר לי, אפילו כיתרתיה, אפילו גודל של רובע הקו, שהוא גדול מאוד, אמר לי, אם כן. והכזה אילן פרא, אמרת, מה יש פה בעיה? שבעצם עכשיו המלווה, שהוא מקבל מטבע כל כך גדולה, מוכרים לו פירות הרבה יותר בזול, כי בסכום יותר גדול, או במשקל יותר גדול, אתה מקבל בסיטונאות. אמר הבא שהיא חזינה, אם מחמת טיב עזיל, מנקין עלי. ואם מחמת עזיל, לא מנקין עלי. אני מה שמוכרים יותר בזול, זה בגלל שבאמת המטבע הזאת עכשיו השמינה, ונותנים לו בסיטונאות, אז צריך לעשות חשבון ולקזז את זה בין המלווה ללווה. אבל אם זה מחמת השער, מסבירה ששבאו גשמים ונמצאו רוב תבואות בעולם והוזלו הפירות, אז כמובן זה לא רלוונטי למטבע ולא לא מנקים. שואלת הגמרא, ורק השבח לעניין נסחה. הרי אם אתה מלווה את המטבע הרזה ואתה מקבל אותה שמנה, אם תתיח את ה... כן, תתיח את ה... מטבע הזאת, תהפוך אותה לסתם כסף, אז עכשיו המלווה קיבל יותר ממה שהוא נתן, כי היא שוקלת יותר. וזה ריבית. אלא כי עד רב פאפה ורב עונה ברד רב ישוע, עבדי עובדה בזוזה דארגמי סטייה עד 10 בית מניה. כלומר, עד פער שאפשר לקנות בשמונה מטבעות ישנים, 10 חדשים, או להפך, בפערים הללו, אמרו להחזיר באופן הזה של המטבע החדשה, ואז זה גם אין פערים כל כך גדולים במשקלים. עד כאן. שלום וברכה.